שלום, אני בית. מה זה? זה שער. שער. זה שער העיר. שער. שער. ואלה שערים. שערים. זה פתח העיר. או פתח השער. פתח שער העיר. זאת. דלת. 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 ואלה. דלתיים או דלתות. דלתיים, דלתי הבית. דלתי הבית. דלתות, דלתות הבית. דלתות הבית. זאת דלת השער. אלה דלתות השער. מה עשה האיש? פתח את הדלת. ויפתח האיש את הדלת. ומה זה? זה מפתח. מפתח. חמור זכר. אתון נקבה. ובלעם הולך עם שרי מואב. והוא על. אתונו. ויעמוד מלאך יהוה בדרך. וחרב בידו. ותרא האתון את מלאך יהוה. ותרבץ תחת בלעם. ויח בלעם את האתון במקל. ויפתח יהוה את פי האתון, ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי הכיתני? אברהם הביא את נעמי. הביא. הביא פועל. הפעיל. יעל הביאה כותונת אל בית. אני הבאתי את נעמי.
אברהם ויעל ודבורה. הביאו לבית שה. בית. הביאה את צדקיהו אל הבית. אברהם הביא לבית ציצים. זה פרח. וזה ציץ. ציץ. ציץ השדה. ציץ השדה. בא פועל פעל. הביא פועל הפעיל. קטל הביא. ויקטול ויאבה. ויאבה. ויפתח האיש את הדלת, ויבוא הביתה. ויבא גם את אשתו אל הבית. ויביאו האנשים את המיטה הביתה, וישכבו עליה. קין והבל. ויהי הבל רועה צאן. וקין היה עובד אדמה. ויהי מקץ ימים, ויבא קין מפרי האדמה מנחה ליהוה, והבל הביא גם הוא מצונו. אליהו, לך ולקחת את החרב והבאת אליי. טוב. אשר, לך ולקחת את החרב והבאת אליי. טוב. מה עשה אשר? הלך ויקח את החרב ויביאה לבית. ויביאה. ויבא אותה. ויביאה. ויבא האיש לאמו ציצים. ותביאהו אל הבית. ותביאהו. ותבא אותו. ותביאהו.
הפלישתים הביאו את ארון הברית אל ארצם. ופלישתים לקחו את ארון האלוהים. ויביאוהו ויביאו אותו, ויביאוהו מאבן העזר אשדודה. ופלישתים לקחו את ארון האלוהים, ויביאוהו מאבן העזר אשדודה. ויקחו פלישתים את ארון האלוהים, ויביאו אותו בית דגון. הביא ויבא, יקטול, יביא. בינוני, מביא. מה אברהם עושה? אברהם מביא את נעמי. מה אני עושה? אני מביאה את נעמי. מה האנשים עושים? האנשים מביאים סל פרי. הביא ויבא, יביא, מביא. ציווי, הווה, או הביאה. אברהם, הווה לי את האריה. טוב. אברהם, הביאה לי את הגמל. טוב. נעמי, הביאי לי את החזיר. טוב. אברהם ונעמי, הביאו אליי את הדוב. טוב. שלום.